המברך הבא, דוקטור דני קרת, הוא הגיע? דני הוא רופא ונטורופט משדה וארבורג. הוא בוודאי הרופא הטוב ביותר בין הנטורופטים והנטורופט הטוב ביותר בין הרופאים. הוא ייחודי בכך שמגשים על עצמו את מה שהוא מטיף למטופלים שלו, ולכן הוא אפילו מגדל את מזונו בחצר ביתו. הוא מרצה מבוקש בכנסים שלנו, הוא מוכן להתמודד עם כל אתגר. הוא הרצה בגבורה על נזקי החלב מול רופאים בתנובה, ועל נזקי הסטטינים בכנס של רופאים וקרדיולוגים. אני מבטיח לכם שפוקוס מכינה לו עוד אתגרים מעניינים לעתיד. דני ערך מדעית כמה מהספרים שלנו וכתב לנו הרבה הקדמות. אז דני, אתה מוזמן. אז אתם לא יודעים כמה האמירה של שאול אמיתית, כשהוא אומר שהם ממשיכים לאתגר אותי, מפני שאני לשמחתי אחד מצוות המבקרים של הספרים, וכך שאול מתלבט איזה ספר לתרגם, מעביר אליי ספרים, וככה אני מבלה את ימיי ושעות הפנאי שלי, ויושב ומפקח על התרנגולות שאני מוציא לטיול בעשב, תוך כדי קריאת ספרים, חלקם מתורגמים וחלקם לא, אבל בדרך אני מתעשר ולומד ומחכים, ויחד אנחנו בוחרים את הספרים שבאמת יעשו את ה... יתנו לאנשים את אותו כוח שדיברו עליו פה מספר פעמים. אתם רואים, קם פה צוות בינתיים, ואני לא יודע מי עוד יבוא, צוות מאוד חביב של רופאים ומטפלים, ובעצם אנחנו חבורה שעומדת מול או בשונה מהרפואה הקונבנציונלית. אבל אתה אמרת שאתה הלכת כמה היום, 60 שנה אחורה, אבל בעצם הוויכוח הפילוסופי על, על כיוון של רפואה קיים כבר אלפי שנים. כבר במיתולוגיה היוונית יש לנו את אל הרפואה, אסקלפיוס, זה עם הנחש, שעד היום זה סמל הרופאים, והפולוורס שלו אלה הרופאים הקונבנציונליים שמאמינים שתרופה באה מבחוץ בצורה תרופה או ניתוח. לעומתם, ביתו היקרה, הייג'יה, אלת הבריאות. והיא מאמינה שהבריאות קיימת מבפנים, ואנחנו פשוט צריכים להבין את חוקי הטבע וליישם אותם, וברגע שאנחנו עושים את זה אנחנו נותנים הזדמנות לגוף שלנו לרפא את עצמו וכל שאר הדברים הנחמדים והחביבים שנאמרו פה היום. אז אנחנו הפולוורס של הייג'יה, אלת הבריאות, דרך אגב מי שמכיר את ה-Natural Hygiene או ההיגיינה הטבעית, זה לקוח מהשם הזה שהוא מדע הבריאות. היום לקחו הייג'ין לשימוש בניקיון, אבל במקור הייג'ין זה מדע הבריאות, ואנחנו הפולוורס, ואנחנו תומכים אחד בשני, עומדים מול תקציבי הענק של הרפואה הקונבנציונלית, ומנסים לעשות עבודה של חינוך, שזה אחד מהעקרונות החשובים של נטורופתיה, של רפואה טבעית בכלל, ופה שאול ופוקוס עושים את מעמודי התווך של התהליך הזה, שמאפשר לאנשים בכל מקום בארץ לקבל את הידע הזה ואת החינוך הזה, שהוא חלק כל כך חשוב מתהליך של לקיחת אחריות על הבריאות שלנו ושיפור רמת הבריאות ואיכות החיים שלנו. אז אני, חיי מתמלאים כל הזמן בתכנים מעניינים בזכות שאול, ותמשיך להעביר אליי ספרים ותאתגר אותי, ואנחנו נמשיך להרער על מוסכמות, ונמשיך, אנחנו אוהבים ככה כל דבר, שכל פעם שאני שומע על איזה תחום אחר ברפואה שמישהו יעיז להציג בו דעה אחרת, ישר זה מדליק אותי, ואז אנחנו מוצאים את התכנים שיגבו את מה שאנחנו אומרים. בדרך כלל אנחנו משתדלים שההרצאות יהיו מגובות בצורה מחקרית, שהשפה שלנו תהיה דומה או מסוגלת להתמודד עם עולם הרפואה, ואנחנו עושים את שלנו בשקט, אין הרבה תקציבים, אבל אנחנו, כפי שאתם רואים, מי שעולה פה לבמה זה אנשים שמאמינים בדרכם והולכים עם האמת שלהם. אני לא יודע אם הרופאים מרגישים אותו דבר, בכל אופן אני יכול להעיד על הצוות שפה, שאנחנו הולכים עם האמת שלנו ומשתדלים לעשות טוב. אז תודה. נמשיך. תודה, תודה דני.